מתחילים בין בשמאל, בד בימין, פנים לכיוון ההתקדמות, פסיעה, 2, סובב, 2, 3. יוצאים החוצה, בין בימין, בד בשמאל, פתח, סכל, 1, 2, 3, מסיימים, פנים למעגל. בין בשמאל, בד בימין, כמו בהתחלה, פסיעה, 2, סיבוב, 2, 3. בד מסיימת עם הגב למרכז מעגל, וביחד כפיפה, 1, 2, 3, וביחד 2, 3, מסיימים פנים מול פנים. הולכים בין בימין ימינה, בד בשמאל שמאלה, פתח, סכל, צעדה תימנית, סובב 2, 3, וללכת 2, 3. ממשיכים צעדות תימניות וסיבובים, בין בשמאל, בד בימין, צעדה תימנית, צעדה תימנית, סיבוב 2, 3, סיבוב 2, 3, מסיימים פנים לכיוון ההתקדמות וכל הריקוד נרקד עוד פעם אחת. בואו נעשה את זה פעם אחת ברצף, בין בשמאל, בד בימין, פסיעה, 2, סיבוב, 2, 3. פתח, סכל, סיבוב ולמרכז, פסיעה, 2, סיבוב, 2, 3. כפוף, 2, 3, וביחד, 2, 3. פתח, סכל, צעדה תימנית, סיבוב, 2, 3, וללכת, 2, 3. צעדה תימנית. צעדה תימנית, סיבוב 2-3, סיבוב 2-3. חלק ב', בין בשמאל, בד בימין. משקל 2 סגור, סיבוב 2-3, מתקדמים 2-3. משקל לכרוך את הבת ומתקדמים 2-3. בן פונה לבת, גב הבן למרכז מעגל, הצידה אחורה מתיחה. לחץ, שחרר את הבת למרכז מעגל, מחליפים מקום, מתיחה 2, 3, 4, משקל, משקל, סגור, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. בואו ניקח רק את החלק השני, פעם אחת, בין בשמאל, בד בימין, 3, ו. משקל, 2, סגור. סיבוב, 2, 3, מתקדמים, 2, 3. משקל, לכרוך את הבת, מתקדמים, 2, 3. הצידה אחורה, מתיחה. לחץ, שחרר את הבת, מתיחה, 2, 3, 4, שקל, משקל, לסגור, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. זה לא הגשם שזולג מתוך עיניי, זה לא הרוח שנושבת על פניי. אני נזכרת איך הלכת אחריי, ואיך היום אתה יוצא מתוך חיי. אני שוקעת, לנפשי אין עוד מוצא, אני יודעת אם תשוב בחזרה. אני פוחדת מעצמי, אני מודה שעוד מעט אני נשברת ובוכה. זה הסיפור, כזה מכור, יכולת להיות יותר ברור. אני אדם כמו כולם, אחד מבכל העולם. זה לא אומר, זה עוד חוזר. אתה להיות אדם אחר, זה גלוי,
יש לי.